הגעתי לגן של מיקה שלי, בשביל להעביר לילדים תרגול העצמה מיוחד דרך אימון קראטה. חשתי שמיקה מאוד התרגשה, ורצתה להיות במרכז תשומת הלב, אבל היא הרגישה שהיא מתביישת מדי. לכן שאלתי אותה אם היא רוצה להיות הראשונה שמדגימה יחד עם הגננת תרגיל קראטה לכל הילדים. בהתחלה היא הייתה נבוכה, ורציתי לתת לה את הכוח להמשיך להדגים את התרגיל מול כל הכיתה. החלטתי להעצים אותה עם כוח מיוחד. אמרתי לה שעכשיו היא מדריכת הקראטה, והיא צריכה לתקן את הגננת ולהסביר לה איך לבצע את התרגיל בצורה נכונה. מיקה, תגידי לה מה היא צריכה לעשות. תגידי לה שהיא צריכה לעשות חזק יותר. חזק יותר מזה? הסמכות החדשה שהיא קיבלה עזרה לה להתחבר עם המנהיגה שבתוכה, לבצע את התרגיל מול כל הכיתה, לתקן את הגננת בעצמה ולבצע את התרגיל בהצלחה. רוצים להעצים גם את הילדים שלכם? שלחו לי הודעה והצטרפו למפגשי העצמה מיוחדים לילדים והורים בזום.